המיזם הנפלא נולד שהקהילה שלי ברחובות נכנסה לבידוד היות שהיה חולה קורונה בשבת בבית הכנסת, הרבה לפני כל הכאוס שיש לנו עכשיו. ברגע שהרבנות הראשית וכל הרבנים והחוק הממשלה אמרו שאסור לעשות עניינים גם במרחב הפתוח, מיד אמרתי, מה יעשו אותם אנשים שלא עוברים קדיש? קמנו אתר מיוחד ששולחים לשם את כל הפרטים, אתר kadishnow.com, כל מי שמכניס שם את הפרטים, אנחנו מקבלים את זה כל יום, מדפיסים את זה לאומרי הקדיש שנמצאים במלון רימה פלס, כמו שכולם ראו, והם אומרים שם את הקדיש כל יום לאנשים המזכירים, כל מי שיש לו אזכרה, כל מי שיש לו שנת אבל, הם מזכירים שם בבניין. אנחנו מתפללים שכבר נזכה לבית כנסת הכי גדול, כבר לא יצטרכו להגיד קדיש, כי תהיה תחיית המתים, וכל המתים יקומו לתחייה, בבית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן.